אחרי שבכל המועד בוטל המתווה המסוכן שהיה משאיר פה 16, איזה 16? הרבה יותר, עם המשפחות שלהם והילדים שלהם, עשרות אלפי פורעי חוק, מסתננים בלתי חוקיים, הודיע שר האוצר שהוא יסכים לפסקת ההתגברות, אבל היא הייתה עמדה מטושטשת. אני חושב שאנחנו חייבים, המבחן הזה הוא לא רק המסתננים, המבחן הזה הוא הצלת הדמוקרטיה הישראלית וחזרה בעצם למבנה. המילה בחירות לא מפחידות לא אותי, לא את ראש הממשלה, ולא את כל שאר החברים בסיעת הליכוד, ואני אגיד לך עוד דבר, גם את, לא את מצביעי הליכוד בהמוניהם. כן, ועכשיו הנושא שמביא את כל הצופים בפוטנציה לשבת מול המסך ולדון על פסקת ההתגברות, או על המודל הקנדי, הבריטי, האירי והקלינגוני. אנשים לא לגמרי מבינים בזה, אבל ככל הנראה זה יכול להיות שחוץ מהמתיחות בצפון ומה שקורה בעזה, ייתכן שיהיה לשנו בחירות על הגריל. מה שהתחדש עכשיו זה שכחלון בשום פנים ואופן לא מוכן לפסקת התגברות רחבה, רק להעביר את חוק המסתננים. השר יריב לוין אומר שאם לא יעבור החוק, אז פסקת חוק, מה שנקרא חוק עוקף בג"ץ, ילך לבחירות. ויש לנו את נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות שאומרת ששוב משהו כרסום יסודות הדמוקרטיה. מה הולך לקרות? א', אני לא יודע, אני באמת לא מבין לעומק את הקנדי והבריטי, אני בטוח שצריך להפסיק את המודל הרחבייאי. זה חייב להיפסק והיום. בסופו של דבר בג"ץ גנב לעצמו בסמכויות שאיש לא התיר לו, שיש לו התיר לו לקחת, עשה את זה גם על רקע פוליטי, חצה את כל הגבולות והצבן את כולם. ולמה אני אומר את זה? כי הסיטואציה הפוליטית היא מאוד מאוד פשוטה. ש"ס, החרדים, ליברמן, נתניהו ובנט, כולם יצביעו בעד הדבר הזה. כולם יכולים לבוא לכחלון ולהגיד לו, תקשיב, בן אדם, אין בעיה, אתה רוצה ללכת לבחירות על פסקת ההתגברות, על זה שאנחנו נגד בג"ץ? הכל בסדר, בוא נראה אותך, וזה מה שיקרה. כל עוד הדבר הזה לא קורה, או של החלופין, הבית היהודי לא באמת מאיימים למשבר את הקואליציה, כל מה שאומר יריב לוין, ואקוניס, ונתניהו, ובנט ושקד, הכל בלה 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 אחד גדול, ורק איזה אמירה אחת על מה שאמר, אין דבר כזה חוק עוקף בג"ץ, יש פסיקה נכון. עוקפת כנסת. זהו. איתן, תראה, כחלון, אם אנחנו כבר פה, הוא ממש זוהם, והוא אמר שאם פותחים הסכמים קואליציוניים, נפתח גם הסכמים שנוגעים להתנחלויות וישיבות, נתניהו לא מבין שהוא לא יהיה ראש ממשלה בלעדיי. אני לא יודע מה נתניהו, נתניהו דווקא בפוליטיקה, האמת שגם כחלון בפוליטיקה מבין, אז צריך להגיד את זה לזכותו. פסקת ההתגברות, הציבור הישראלי לא מבין מה זה, עם כל הכבוד לשולחנות של החכמים, שיודעים, התגברות, קנדי, אף אחד לא מבין כלום, מבינים, כן מסתננים, לא מסתננים, כן התנחלויות, לא התנחלויות, זה דברים ש... אני לא מסכים. בסדר, אתה חולק, אתה יושב בשני רובעים בצפון תל אביב שמבינים בזה. אני אומר לך שמזכיר את בתי, אף אחד לא מבין בזה. אף אחד לא מבין את מזכיר את בתי. אני מעניין את זה, עליי. שרים טובים שמתעניינים דווקא בנושא. אף אחד לא מבין בזה, ולכן זה הסיבה שכחלון הבין, ניסה לפצח את הרוביקון. הוא הבין שעל המסתננים הוא חייב להתפשר, כי על מסתננים אפשר להפסיד בחירות, ואיתמר פליישמן יהרוג אותו בטוויטר, שהוא גרם ל-50,000 איש מסתננים להיות פה, והוא הבין שהציבור יקנה את זה. פסקת התגברות, הציבור לא יקנה, ולכן פה תהיה הפשרה, וימצאו את הפשרה, ילכו על המסתננים. שמעון, אתה פרשן. ולא יהיה בחירות. בחירות? יש פה שעון עם שני מחוגים. יש פה את המחוג הגדול שעונה יותר מהר, זה ההתקרבות שלנו לדעתי לאימות בצפון, ויש את המחוג הקטן שמרחף עלינו כל הזמן, וזה איום בבחירות. לדעתי, גם ראש הממשלה וגם כחלון לא רוצים את פסקת ההתגברות בכלל. הם רוצים לפתור את בעיית המסתננים, כי זה הסיפור. כלומר, אם מחר תהיה מדינה שתהיה זמינה לגירוש כל המסתננים, כולנו יגידו, לא אכפת לנו התגברות, לא, נפתור את זה. אממה, אין כזו מדינה. בינתיים, כל שאנחנו ממשיכים לדבר, שחררו יותר מ-200 מסתננים מכנס הארונים, אף אחד לא שם לב לזה וזה קורה הלאה. עכשיו המשחק הוא, בין חברי הכנסת שיצטרכו לחוקק את זה, כלומר 65, 70, 61 יש מחלוקת, לבין מספר השופטים שיצטרכו לפסול כזה חוק, 7-2, 10-1 כמו שעכשיו נגד המסתיינים. זה הריקוד. תשימו לב שעד רגע זה כולם מדברים על כחלון. מישהו יכול להגיד לי מה עמדת ראש הממשלה בעניין פסקת ההתגברות? אולי יריב יעשה. אף אחד לא יודע. אני הייתי בערוץ 2 שראש הממשלה נפגש בשבת עם אהרן ברק. אבל אתה לא יודע מה דעתו. אבל בעצם הפגישה גם היא מאותתת משהו. אני לא בטוח שנתניהו יודע מה דעתו, כי הוא שינה אותה באופן די דרמטי בימים האחרונים. ואני שמח על זה, למרות שאני שמח בשקט. פעם אחרונה ששיבחנו את ראש הממשלה, הוא התהפך. אז אנחנו למדנו את הלקח. בסדר, אנחנו מבסוטים בשקט. שמחת עכשיו די ברעש. אני מציע שתוריד. פסקת ההתגברות היא, לא יודעים מה היא, כי מחפשים מילים.
זה בעצם הרצון לבטל את בג"ץ, להפוך אותו לגוף מייעץ. לא, זה רצון להחזיר את המצב הקיים שהיה לפני 92. בסוף זה, איתמר יסכים איתי לדעתי. זה מילים מכובסות בסוף, להפוך את בג"ץ לסוג של פרשן פוליטי. להפוך את בית המשפט. ואת זה, רגע, ואת זה מרבית האזרחים יודעים. אני מסכים איתך, אבל אני רוצה להפוך את בג"ץ לכל חוק של פרשן פוליטי. עכשיו, הסיפור, מי שיתמוך היום במהלך כזה, בין היתר גם החרדים, חכו. תהיה פה קואליציה בלי חרדים, כבר ראינו את זה. הקואליציה הזאת תהיה רוב של 70, גם של 80 חברי כנסת. ירצו לדרוס את הזכויות של החרדים, לכו תחפשו. בקלות, לכן אני אומר, כמו שדחסו את המתנחלים בגוש קטיף, לא דחסו בגוש קטיף, קיבלו החלטה לגיטימית כמו שקיבלו בימית. מה זה לדרוס את הזכויות של החרדים? סליחה, כשהחרדים לא בממשלה, מקבלים כוחות תקופה.